לגבי תרומות, אתם לוקחים תרומות לנו, לבית, כאילו שנוכל לבנות לנו. אנחנו בכוונה מפרסמים את הדברים דרך האינטרנט כדי לא להצריך תחום של כסף. אם היינו עושים הרצאות אז זה לשלם על המקום וכל הבלגן הזה. אנחנו רוצים שהחוכמה תהיה נגישה לכולם ובחינם. אתה תראה שאפילו לא צריך חוסם פרסומות כשמשתמשים דרך הערוץ שלנו. עשינו את הערוץ נקי אפילו מפרסומות.